טוב, שלום לכולם שוב. אני רוצה להדגיש עוד 2-3 נקודות קשורות לתרגיל הקודם. זה בעצם נושא שלם, כן? אני עשיתי תרגיל שהוא בתוכו אני חישבתי עבודה של כוח באופן כללי, ואותו כוח היה משמר, ואז העבודה שלו יכולנו לחשב אותה בעזרת הנוסחה U1 מינוס U2. אני רק רוצה להדגיש שהסימונים שלי FX, FY, FZ, זה לא היה נגזרת של F לפי X, לפי Y, לפי Z. זה הרכיבים של F בכיוונים השונים. אוקיי? אני מוסיף פה הערה שלא תתבלבלו. הוקטור באופן כללי, הוא וקטור כללי, אנחנו רושמים ככה, A, AX, X כובה, ועוד AY, Y כובה, ועוד AZ, Z כובה. אוקיי? אז כאן אני סימנתי F בבעיה שלנו, שזה FX, X כובה, ועוד FY, Y כובה, ועוד FZ, Z כובה. אז X זה היה, FX זה היה רכיב של F בכיוון X, אבל זה לא היה הנגזרת של F. כי אם אתם חושבים שזה הנגזרת של F, אז זה בעיה שונה לגמרי. אני לא גזרתי כוח כאן. אני גזרתי U כדי לקבל את F. אוקיי? F שווה מינוס du ל-dx, x כובה, מינוס du ל-dy, y כובה, מינוס du ל-dz, z כובה. כאשר כל איבר מהאיברים שאתם רואים כאן, זה למשל, איך אני יכול לקרוא לו? fx, x כובה. טוב, אני אקטין את ה... תחום הזה לכאן, ואז זה fx, אוקיי? זה fy, וזה fz. בכולם אני גוזר את אותה פונקציה u, אבל כל פעם לפי משתנה אחר, וזה מגדיר את הכיוון של הרכיב של f, אוקיי? עכשיו, אם שואלים אתכם שאלה לחשב עבודה של כוח, חייבים לתת לכם את מה אמרתי מקודם? את המסלול. אתם תקבלו תרגיל כזה בתרגול, יש F נתון ומסלולים נתונים, ותחשבו את העבודות לאורך המסלולים האלה. ואז צריך לעשות משהו דומה לתרגיל שעשיתי, אבל בתרגיל שעשיתי אני בחרתי מסלול, מה שאני רוצה, למה? כי זה כוח משמר, ואז אני בוחר את המסלול הקל ביותר. אוקיי? אבל אם שואלים אתכם לחשב עבודה, אם נותנים לכם, מגדירים לכם מסלול מסוים, ותחשבו לפי המסלול הנתון. אוקיי, עכשיו אני מרגיש יותר טוב. כי, לא יודע, זה האופי שלי. עכשיו אני יכול להמשיך. טוב, עכשיו אני רוצה לעשות עוד דוגמה, כאן לא מספיק. אני עושה דוגמה. דוגמה יפה. טוב, אני אולי היחידי שאני רואה שהיא יפה. נתונה המערכת בציור M2 גדול מ-M1. בציור נתון לנו איזה תקרה, ולתקרה קשור חוט עם גלגלת, מסה M1 ומסה M2. אוקיי? בהתחלה, שתי המסות היו באותו גובה, Y שווה 0, אבל עכשיו, M2 ירדה למטה Y, ו-M1 עלתה למעלה גם ב-Y, כי בהתחלה היו באותו גובה. עכשיו, לשים לב ש-M2 גדול מ-M1, לכן זה מנצח, זה מושך את המערכת בכיוון שלו, כי הוא יותר כבד. החוט הזה הוא חסר מסה, אז החלק הראשון בשאלה, אני מבקש ככה, השתמשו במשוואות לשימור אנרגיה, וחשבו את מהירות המסות, M1, ו-M2, לאחר ששוחררו ממנוחה,
ועברו מרחק Y. והחלק השני מבקשים לחשב את התאוצה של המסות מהביטוי שמצאתם. טוב, אתם שמים לב שהם מאלצים אתכם לפי מה לפתור. שמתם לב? כי אני אגיד לכם תכף שאפשר לפתור את זה בדרך שהיא הרבה יותר פשוטה. אוקיי? אתם מכירים את הבעיה, נכון? של גלגלת ושתי... טוב, אני אחכה לכם דקה שתכתבו ותנשימו. עכשיו הייתה הפסקה. אוקיי, עכשיו אני לא אומר כאן בשאלה, אבל הגלגלת הזו היא אידיאלית. אידיאלית זה אומר שאני מזניח את המסה שלה, או שהיא הרבה יותר קטנה מהמסות הנתונות, ואין חיכוך עם החוטים, לכן אין איבוד אנרגיה בגלל החוט שמלופף כאן מסביב לדיסק הזה, הגלגלת הזו. אוקיי? התנועה הזו אנחנו מבינים, עשינו בעיה כזו אפילו כשזה היה בתוך מעלית, אם אתם זוכרים. מעלית מעיצה גם, זה היה רציני לגמרי. אוקיי? אבל פה זה נמצא כאן במעבדה, במנוחה, המערכת במנוחה. אבל מסה אחת עולה למעלה והשנייה יורדת. בכל רגע T יש אותה מהירות ואותה תאוצה, וכל אחד עובר למעלה אותו Y או למטה, כאן, אותו Y. רוצים שנחשב את המהירות, איפה זה? חשבו מהירות, אוקיי? וגם לחשב את התאוצה. אבל מה? אמרו לי, במה להשתמש? משוואות אנרגיה, או שיקולי אנרגיה. במה אני יכול עוד לחשב, דרך איזה חוק אני יכול לעשות את זה גם? ניוטון. חוק שני של ניוטון. מה אומר חוק שני של ניוטון? שסיגמה F שווה MA, ואז אני יכול לפתור את הבעיה הזו בדקה. אוקיי? בואו נפתור את זה בדקה. לפי ניוטון, אנחנו יודעים שסיגמה F שווה ל-MA, אוקיי? ואז על המסה M1 פועל T1 מינוס M1G שווה ל-M1A, והמסה השנייה M2G מינוס, טוב, לא צריך T1 ו-T2, זה אותו, זה אחות הוא חסר מסה, אוקיי? אז זה אותה מתיחות. זה שווה ל-M2A. זה לפי ניוטון. עכשיו אני יכול לחבר את המשוואות, T מינוס T זה 0, ואז מכאן A שווה M2 מינוס M1 חלקי M1 ועוד M2 כפול מה? כפול G. ברגע שיש לי תאוצה, זו תנועה על קו ישר. נכון? בתאוצה שהיא קבועה. נכון? אם התאוצה קבועה, אז V שווה ל-V0 ועוד AT, או V בריבוע שווה ל-V0 בריבוע ועוד 2A דלתא Y, נכון? זה נוסחאות של תנועה על קו ישר בתאוצה קבועה. למדנו אותן, אוקיי? אז זה התאוצה שאני מקבל, מכאן אני יכול לקבל את המהירות. עכשיו אני רוצה לחשב את זה לפי אנרגיה. המטרה שלי זה לעשות תרגול על משוואת האנרגיה, או משפט עבודה אנרגיה, בבעיה כזו שיש בה חוטים ומסה ומשקל, כן? נחשב את המהירות והתאוצה, אוקיי? עכשיו הפתרון שהם רוצים, אני רושם את משוואת האנרגיה. משוואת האנרגיה היא U1 מינוס U2 ועוד W של הכוחות הלא משמרים, זה שווה לדלטא EK. נכון שזה משוואת עבודה האנרגיה? ו-U1, U2, אני צריך להכניס לתוך זה את כל האנרגיות הפוטנציאליות שיש בבעיה. איזה אנרגיה פוטנציאלית יש? רק גובה, מכיוון שיש לי כוח משמר יחיד, שהוא MG, אוקיי? עכשיו, U1 זה אנרגיה פוטנציאל של שתי המסות ביחד במצב אחד. U2 זה של שתיהן, של שתי המסות, אבל במצב 2. טוב, אני שווה לצייר את זה שוב, ומהר אתם לא חייבים, כדי ש... להראות לכם איפה המצב 1 ו-2. אוקיי, אז זה M1 וזה M2,
בהתחלה היו כאן, ב-Y שווה 0, שתי המסות, נכון? אז מה האנרגיה הפוטנציאלית ההתחלתית? 0, כי אני בוחר כאן את ה-Y שווה 0 כמישור ייחוס. ואז כשהגופים עליו, על המישור ייחוס, האנרגיה היא 0, אוקיי? מינוס, U2, כששתי המסות נמצאות אחת כאן והשנייה באותו גובה אבל מלמטה, Y ו-Y, אז אנחנו רושמים, M1 יש לו G כפול Y, והגוף השני יש לו מינוס. למה? כי זה מתחת למישור הייחוס, נכון? אוקיי? מסה 2 היא נמצאת מתחת למישור הייחוס בגובה Y, ועוד. עכשיו החלק הקשה והקל מאוד. הוא קשה כי הוא מדבר על הכוחות שהם לא משמרים. איזה כוחות לא משמרים יש כאן? רק מתיחות בחוט. וחיכוך אין. מתיחות בחוט יש על שני הגופים, אבל הסכום של שתי המתיחויות הוא כי זה כוח פנימי. המתיחות בחוט היא כביכול כאן פועלת בשני כיוונים הפוכים. מושכת את ה-M1, זה עם כיוון השעון, נכון? אז זה עם כיוון השעון וזה נגד כיוון השעון, המתיחות בחוט. אז זה כמו כיוונים מנוגדים. הסכום של המתיחות בחוט 0. זה קורה כאשר החוט חסר מסה. ואז זה אומר שהמתיחות היא זהה, היא אחידה לאורך כל החוט. אם לא, אז אוכלים אותה. אוקיי? אם לא, צריך לפתור בעיה קשה. אם המתיחות, וזו המציאות שיש לו מסה, וצריך לקחת בחשבון את המתיחויות שונות בנקודה כאן וכאן. ואז צריך לפתור את זה אחרת. כן. אנרגיה פוטנציאלית? כן, רק שבמצב השני, כן. פה, אוקיי. אז אני עכשיו נמצא במצב הזה. יש לך מסה מעל מישור הייחוס. האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית, הנוסחה שלה זה MGH או MGY. אם זה מעל מישור הייחוס, אז היא חיובית. מתחת למישור הייחוס היא שלילית. אוקיי? בגלל זה אני הוספתי מינוס כאן. עכשיו, אתם מבינים למה אני אמרתי שזה גם חלק קל, כי ישנם כוחות לא משמרים, אבל העבודה שלהם היא אפס. כי הם לא משרים. כי הכוח קבוע. כן. מתיחות בחוט, כוח המתיחות בחוט הוא זהה לאורך כל החוט. אוקיי? זה שווה, טוב, מה אני רושם כאן? איזה M? בדיוק. אז זה M1 ועוד M2 כפול V בריבוע. ומה עם האנרגיה ההתחלתית? הם שוחררו מ... בדיוק, ממנוחה. טוב, אז מכאן אתם רואים שאפשר לחשב עכשיו את ה-V, V שווה 2 כפול M1, טוב, זה M2, מינוס M1, GY, חלקי M1 ועוד M2, וכל זה שורש. אוקיי? זה הביטוי ל-V. אתם בודקים גם את האלגברה שלי, נכון? כי אני טועה הרבה כשיש שורשים ודברים כאלה מפחידים. טוב, קיבלתי את V כפונקציה של Y. Y נמצא בתוך השורש. עכשיו, מה אני צריך לחשב? תאוצה, יש פה 1 ו-2, אז זה היה פתרון של 1. פתרון של 2. איך אני מחשב את התאוצה? אבל אמרו לי, אני חשבתי אותה כבר שם, לפי ניוטון, אבל לא ככה רצו. הם רצו שלפי הביטוי שמצאנו, נכון? ככה אמרו בסעיף ב'. לפי הביטוי שמצאנו למהירות, חשבו את התאוצה. אני גוזר לפי מה? אני מצביע ל-Y ואתם אומרים Y. זה לא Y. מה ההגדרה של תאוצה? לפי T, יפה מאוד. לפי זמן אני גוזר. זה ההגדרה של תאוצה. לפני שידענו חוקי ניוטון ועבודה ואנרגיה, אני גוזר את V לפי T, זה נותן לי A. לא משנה מה נתון ומה לא נתון. לא משנה אם אתם רואים כאן T או לא. אני אמציא אותו. עוד פעם, אנחנו בגבול של גדול מ-500 מטר מעמדו, אז אפשר. אני לא מוכיח כלום, זו הכוונה. אבל אתם תכף תראו איך אני עושה את זה. A זה שווה ל-DV ל-DT. נתחיל מהגדרה נכונה. לזה אתם מסכימים? זה ההגדרה של תאוצה. אבל מה שנתון לי כאן זה V of Y, ולא T. אז אני מכניס T שם. איך? אני מכניס Y, סליחה. או לכאן, אם אתה רוצה.
אבל צריך לעשות את זה בדרך חכמה שתעזור לנו בלמצוא את וי. אז זה שווה, אני פשוט כופל ומחלק באותו דבר, נכון? אז אני כופל ב-dy ומחלק ב-dy, נכון? ועכשיו אני מחליף את המכנה עם המכנה. את רוצה להגיד לי שאסור לעשות את זה. אז לא אסור, מצוין. אז יוכל לענות אני. לא, לא, ממש בריחה. השאלה היא האם ה-y, אתה יכול להגיד אולי שזה המיקום, ואז... y זה המיקום. אני גוזר את המיקום, מקבל את המהירות. כן, אבל אין לי ביטוי למיקום כפונקציה של הזמן. אני יכול לקבל אותו, אם אני פותר את המשוואה. כן, אני צריך לעבוד אבל יותר. מה שאלו כאן? שאלו על התאוצה מהביטוי שקיבלנו. אני גם עושה את זה שתלמדו עוד טכניקה שהיא לא מסובכת. להוכיח את זה אפשר, אבל אני לא צריך. אז פשוט אני מחליף את ה-dy ו-dt, אז זה dv ל-dy, כפול dy ל-dt. טוב, מה הרווחתי? קודם כל, מה זה dv ל-dt? מה זה dy ל-dt? זה v, יפה. ומה זה dv ל-dy? לא. בדיוק. כן, זה מבלבל, אבל אני מבין אתכם. אז dv ל-dy זה לא a, אבל dv ל-dy אני יכול לקבל אותו מכאן. יש לכם את v לפי y, תגזרו אותו, יש לכם ביטוי מוכן, ויפה מאוד. אז זה שווה ל... dy ל-dt זה v כפול dv ל-dy. אוקיי? עוד לא גזרתי את v, רק רשמתי אותו. עכשיו אני צריך לגזור את ה-v הזה. אתם מסתכלים כאילו רואים חדשות. תשאלו שאלות. תשאלו. אני יודע שזה לא, זה פעם ראשונה, אולי רואים את זה קשה, כן. ה-y הוא בעצם גובה. נכון. אם היינו מקבלים את ה... y של t. אם היינו מקבלים, נגיד, y הוא 10, סתם לדוגמה. אה, מספר. אז היית שם, כאילו היית מציב את זה, כאילו y של t 0 שווה ל-10, כאילו בשביל לעשות את התהליך הזה? לא. כאילו איך... כאילו אם לצורך העניין היית מקבל מספר כלשהו, אז איך היית מנסה... אם היו נתונים מספרים בשאלה, הייתי מקבל שה-V כאן הוא מספר וגמרנו, אין שאלה. היית מחשבת את ה-V ברגע נתון. אבל ה-V שווה מספר, איך אני אגזור ויקבל תאוצה? אם הוא מספר קבוע. מספר ואין תאוצה. אם הוא מספר קבוע, ואין תאוצה. אם V קבוע, כן, אבל היא שואלת אם אני מדבר ברגע נתון. ברגע הנתון יש לי מהירות רגעית. התאוצה הרגעית, את תקבלי אותה אחרי שתגזרי את הביטוי ל-V, ולא את המספר שהוא שווה ל-V. טוב, זה גם לא הייתה השאלה שלך, תשאלי שוב. לא, אני פשוט לא מתייחסת בתור מספר. לא, לא מספר. זה פונקציה שבכל Y מסוים יש V מסוים. טוב, לא בסדר, כן. הנגזרת של המהירות חלקי הנגזרת של המיקום. לא, זה לא הנגזרת של V חלקי הנגזרת של Y. זה נגזרת של V לפי Y. אבל מהירות לפי מיקום. נכון. אתה גוזר את המהירות לפי המיקום. אז בעצם התאוצה שלי תהיה מבוטטת על ידי המיקום? נכון מאוד. נכון? וזה 100%, לא? אתה נוסע באוטו מחיפה לתל אביב, בכל נקודה מסוימת יש לך תאוצה. אז בסוף יש לך אוסף של הרבה נתונים, שזה A מול X, המרחק. כן? גם כאן אני עושה את זה. טוב, השאלה היא לגזור את זה, זה פשוט תרגיל באלגברה שהוא לא קשה, בחדווה. לגזור שורש זה הנגזרת הפנימית חלקי פעמיים השורש, נכון? זוכרים קצת נגזרות? ואני כופל את זה ב-V, אוקיי? אני ארשום לכם את התוצאה. טוב, התוצאה היא מופיעה גם שם. אבל פה אני... ארשום קצת, אוקיי, זה 2 כפול M2 מינוס M1 חלקי M1 ועוד M2 כפול G כפול 1 חלקי 2 שורש Y כפול שורש Y, אוקיי? אז שורש Y נופל עם שורש Y, 2 עם 2
ואז מה שנשאר באמת זה M2 מינוס M1 חלקי M1 ועוד M2, כל זה מוכפל ב-G. זו התוצאה הרצויה. טוב? נכון? בקודם אני פתרתי לך את זה בעזרת החוק השני של ניוטון. טוב. בואו עכשיו נעשה תרגיל אחר, שהוא מכיל גם קפיץ. כן. כן. פה, ה-V, מאיפה הנתון שזה 2 כפול M2 מינוס M1? פה? לא, זה אחרי שאני גזרתי וכפלתי ב-V, זה מה שאני מקבל. תקשיב, כשאתה גוזר את V לפי Y, יש לך עוד שורש שיוצא, ואתה כופל את זה ב-V, שהוא גם מכיל שורש, נכון? אז השורש כפול השורש הזה בעצם בחזקת 1, ואתה תקבל את זה, אוקיי? אתם מוזמנים לבדוק את זה, אלגברה פשוטה. טוב, שאלה. נתון מישור משופע, בעל מקדם חיכוך מ-UK. טוב, גוף השאלה הוא קטן מאוד, הוא קצר מאוד, אבל הציור מכיל הרבה דאטה. יש לנו מישור משופע. תעשו ציור גדול, אני ממליץ לכם מעכשיו. הזווית כאן תטא. כאן יש קיר קטן, ואליו מחברים קפיץ. קפיץ. האורך של הקפיץ הרפוי הוא שווה ל-L0. עכשיו פה יש מסה M, שהמרחק מכאן לכאן הוא שווה ל-L גדולה. אוקיי? מה גם אנחנו יודעים? אוקיי, קפיץ הקבוע שלו זה K. קבוע הקפיץ נתון K. ושואלים, חשבו את V ב-X נתון. אני אסביר. אז השאלה מורכבת ממישור משופע, שהוא מחוספס, יש לו מקדם חיכוך מ-UK, המסה מתחילה את תנועתה ממרחק L, ממנוחה. אז אני מוסיף כאן V0 שווה 0. אוקיי, זה גם נתון. עכשיו, כשהמסה מגיעה לקפיץ, היא בטח תגיע לקפיץ, נכון? כי יש MG סינוס, מושך אותה. טוב, לא, אנחנו לא בטוחים שהיא תגיע, אבל מניחים. כי אם יש מקדם חיכוך סטטי, שיש לו כוח חיכוך סטטי מתגבר על MG סינוס, אז אולי הגוף לא ירד מכאן. אז זה תלוי גם בזווית, אוקיי? אז אני אתקן את מה שאמרתי, ואני אומר, מניחים שהוא נע למטה, אז הוא יגיע לכאן. עכשיו, כשהוא מתחיל לקבץ את הקפיץ, הוא דוחס אותו עד מרחק שהוא שווה ל-X, אוקיי? חשבו את המהירות שלו. כאילו, בעת בהתנגשות עצמה, כשההתקפצות היא X, חשבו את V. אוקיי, זה ברור לכם מה אנחנו שואלים? X זה ההתקפצות בקפיץ. כשההתקפצות היא X, אז למה שווה V? הגוף מגיע לכאן, נכון? דוחס את הקפיץ עד שהוא מגיע לכאן או כאן או כאן. בכל X מסוים, אני אתן לך X שווה 10 מטר, תגיד לי מה זה V. נכון. אוקיי? נכון, הוא יעט שם. כי הוא ידחה על ידי הקפיץ למעלה.
עכשיו, מה שאני רוצה להגיד כאן, שהשאלה הזו, לבוא ולפתור אותה לפי חוק שני של ניוטון, אפשר, אבל זה עולה הרבה. זה הפוך מהשאלה הקודמת. בשאלה הקודמת, אני פתרתי אותה בדרך ארוכה לפי עבודה ואנרגיה, ולפי ניוטון זה היה בצ'יק צ'ק. ופה זה הפוך. לא בדיוק הפוך, אבל זה הפוך. למה אני מתכוון? כאילו, גם דרך עבודה ואנרגיה צריך לעבוד קצת, אבל לא כמו לפי ניוטון. לפי ניוטון אני פותר משוואה דיפרנציאלית, וזה גם עם חיכוך ומשור משופע. אבל לפי אנרגיה, אני פשוט רושם U1 מינוס U2 ועוד WNC, זה שווה ל-EK2 מינוס EK1. אני כבר בפתרון, כן? האיבר היחידי שמתאפס כאן זה EK1. למה? כי הוא שוחרר ממנוחה. טוב, אם אמרתי שזה היחידי שמתאפס, אז WNC לא מתאפס. למה? יש חיכוך. אז הכוח של החיכוך FK שווה UK כפול N, הוא מבצע עבודה שלילית במקרה הזה. כן, צריך להציב את ה-U1 ו-U2 בשני רגעים שונים או שני מצבים שונים. שני המצבים הם, אני מגדיר אותם ככה. המצב 1 זה המצב כאן, והמצב 2 זה המצב פה. כשהגוף נמצא, כשהוא קיבץ את הקפיץ ב-X. אוקיי, זה המצב 2. אוקיי? דבר ראשון, בשאלה כזו אתם צריכים לבחור מישור ייחוס. אני בוחר את ככה נוח לי, לבחור את התחתית של המישור המשובע של המדרון הזה, y שווה 0, למרות שאפשר גם אחרת, אבל בואו נעשה את זה ככה. y שווה 0 זה הנקודה הנמוכה ביותר. אם ככה, U1 זה האנרגיה הפוטנציאלית הכוללת במערכת במצב 1. כוללת במערכת, אני מתכוון לשתי אנרגיות לכל המערכת, שזה קפיצית וכובדית. של הקפיץ יש אפס כי בהתחלה לא נגענו בו, הוא לא מקובץ ולא מתוח, אז האנרגיה הפוטנציאלית שלו היא אפס, אז זה פשוט אפס. אבל יש את האנרגיה הפוטנציאלית של המסה M. למה היא שווה? MG כפול מה? אני צריך את הגובה, נכון? הגובה הוא L כפול סינוס הזווית תטא. אוקיי? אז זה L סינוס תטא. ואני ארשום מתחת לזה שזה U1. אוקיי? כאן זה היה Y שווה 0. באותו צבע. כאן זה U1. עכשיו אני מחסיר מזה את U2. U2 זו האנרגיה הפוטנציאלית הכוללת כאשר הגוף נמצא במצב 2. אני אסמן את זה כאן. אוקיי? כאן יש, בואו נתחיל מהקל. מה החלק הקל באנרגיה הפוטנציאלית? איזה חלק? השני, החצי kx בריבוע, הוא לא תלוי במישור ייחוס. הוא גודל מוחלט, שהוא תמיד שווה לחצי kx בריבוע, לא משנה איפה הקפיץ נמצא, באיזה זווית. זה חצי kx בריבוע, אני פשוט רושם חצי kx בריבוע, אוקיי? אבל החלק השני הוא לא קל, כאילו לא קל מבחינה גיאומטרית, לא שהוא קשה, אתם צריכים פשוט רק לחלץ כאן את הגובה מכאן לכאן. אז לא יודע, תגידו לי בבקשה, המרחק מכאן לכאן, נכון? זה מה שאני עושה. כאן. אז זה L גדולה מינוס X, זהו? L0 מינוס X? כן, למה אמרתי L גדולה? זה קשור לחיכוך, נגיע לזה. טוב, אז זה L0 מינוס X, אני מסכים, אני מאשר. MG כפול L0 מינוס X, כפול מה אבל? סינוס, כי זה גובה. אוקיי? כי זה האנרגיה הפוטנציאלית כובדית, זה כאן... זה MG כפול H. אוקיי? זה אנרגיה פוטנציאלית כובדית. זה MG כפול הגובה. והגובה הוא לפי המשולש ישר זווית. כולם רואים את המשולש ישר זווית? איפה אני מדבר?
טוב, אני אצייר את זה שוב. זו הזווית תטא. כאן זה L0 מינוס X. אוקיי? לכן זה L0 מינוס X כפול סינוס הזווית תטא. טוב, אז עכשיו, כל זה, למה הוא שווה? יהיו 2. אז סיימנו שני איברים במשוואה. זה וזה. כמה חסרים לי עוד? למה פה חצי? הנוסחה של אנרגיה פוטנציאלית אלסטית זה חצי KX בריבוע. עכשיו, WNC, איזה כוחות לא משמרים יש בבעיה? אני רוצה לשמוע את כולם, ואז אני אענה לך. כמה כוחות לא משמרים יש בבעיה הזו? לא מסכים. טוב, המספר הראשון גדול מאחד זה 2. למה? תגידי לי אותם. כן. חיכוך זה הראשון, והשני הוא? לא, הקפיץ משמר. MG זה משמר. זה לא הגובה, אל תגידי גובה. גובה זה לא כוח. איזה כוח יש עוד בבעיה הזו? יפה. האם הנורמל משמר? לא. אבל מה? העבודה שלו היא? אפס. אז כשאני סופר כוחות לא משמרים, אני צריך לכלול בתוך זה את ה-N. אבל העבודה שלו היא אפס. למה? כי כשהגוף נופל, יורד מכאן לכאן, ה-N ניצב למסלול. אוקיי, אז WNC כאן זה בעצם W של N ועוד W של החיכוך. אבל W של N הוא אפס. טוב, אז זה ועוד WN, אני זורק את זה, ואתם רושמים שתי מילים מתחת לזה, הוא ניצב למסלול. אוקיי? ועוד. ועוד מה? העבודה של החיכוך, נכון? איך אני מוצא ביטוי לעבודת כוח החיכוך? זה נותן כוח חיכוך. העבודה שלו? יפה. כפול מה? כפול מה? לא. לא, זה היה משהו ש... זה לא לך. יש בהגדרה של העבודה בסוף, זה מכפלה סקלרית, אז יש בדיוק, יש בסוף קוסינוס הזווית. עכשיו, הזווית בין הדרך לכוח החיכוכי, הגוף מחליק במורד המדרון. חיכוך זה בכיוון הפוך, אז הזווית היא 180 מעלות, אוקיי? כשהגוף יורד בכיוון הזה, כוח החיכוך פועל עליו בכיוון הפוך. אוקיי? אני אצייר לך כאן. הגוף נע בכיוון הזה, ופועל עליו החיכוך אחורה. מה הזווית בין FK חיכוך לכיוון התנועה? 180 מעלות. אוקיי? טוב, אז בואו נחזור לחישוב של העבודה. יש לנו מיו קיי כפול N, כפול הדרך שהגוף עשה, כפול קוסינוס הזווית. עכשיו, הדרך אני מקצה למקום, כי אני עוד לא יודע מה זה, כפול קוסינוס 180, כן? למה זה שווה? לא, לא, זה מתחיל כאן, זה ממשיך כאן, אוקיי? זה שווה ל... זה חצי mv בריבוע, נכון? מה עם ek1 0? טוב, אז חסר לנו, איך שאתם רואים, הדרך שהגוף עושה מרגע שחרורו עד הרגע שבו ההתקפצות היא x. אז אני מדבר בעצם על המרחק מכאן לכאן, איפה שאני מצביע. אתם רואים? זה טוב שאני רזה, אתם יכולים לראות הכל. אז מה המרחק הזה? יפה. אוקיי, טוב, בוא נבדוק אם זה נכון. אז הכל L, טוב, אמרתי יפה כי אני זוכר את התשובה, אבל צריך לבדוק. כן, כן, זה כולל הסוגריים. אז L0 מינוס X זה נותן את זה, נכון? L0 מינוס X זה מכאן לכאן. אבל מה הדרך שהגוף עשה? זה מכאן לכאן. אז זה להוריד את המרחק הזה, שזה L0 מינוס X, מ-L גדולה. אוקיי? אז זה L גדולה מינוס בין סוגריים L0 מינוס X. אז אתם ראיתם פה, זה לא פיזיקה, זה רק לחשב מרחקים, לא, איך קוראים לזה בעצם? כן. וזהו, סיימנו. לא סיימנו את השיעור, אבל סיימנו את התרגיל. מה חסר לי כאן? מה ה-N צריך להיות? מה אני מכניס במקום N? N שווה ל-MG? טעות. M זה
אתם חושבים הרבה. טוב שלא אמרתם את זה בתחילת השיעור. כי, טוב, אני אולי שכחתם, במישור משופע, כשהגוף נמצא על מישור משופע, זה N, נכון? אני אזכיר לכם, וזה MG, נכון? והזווית כאן היא תטא, נכון? אז טוב, יש פה רכיב של MG ופה יש רכיב של MG, נכון? אז הרכיב הזה זה MG כפול קוסינוס הזווית, כי הזווית כאן זה תטא. והרכיב הזה זה MG סינוס תטא. וכך אני פירקתי את ה-MG. לכן, מכיוון שאין תנועה אנכית, אז N שווה MG קוסינוס. N שווה MG קוסינוס, אוקיי? אז ה-N כאן אתם מציבים במקומו MG קוסינוס תטא. כל פעם שיש לכם מישור משופע, ואתם, יש כוחות, כאילו אין כוחות אנכיים או בכיוונים שהם לא מקבילים למישור המשופע, N שווה ל-MG קוסינוס, לא צריך לחשב מחדש, זה, תקחו את זה כמוכן. בואו נבדוק רק אם יש לי, כאילו, את אני יכול לבטא את V בעזרת הפרמטרים שיש בשאלה. כן. כאן? כאן אני מחשב את העבודה של כוח החיכוך. מכאן עד כאן זה W של FK. עבודה של כוח זה אינטגרל של F דוד DR. אבל אם הכוח הוא קבוע, אז אני עושה את הכוח כפול הדרך, כפול קוסינוס הזווית. אוקיי? עכשיו, הזווית היא 180, לכן זה נותן לי מינוס 1. וזה בעצם אומר לי שהעבודה של כוח החיכוך היא עבודה שלילית. זה אומר שהכוח הזה לוקח אנרגיה מהמערכת לאן מזרים את האנרגיה החוצה. חום לסביבה. אוקיי? סביבה זה המשטח או האוויר או קול, אם זה מוציא קול, גלי קול. טוב, זה מספיק. ו... אתה עדיין איתי? אז כוח חיכוך זה מיו כפול N. אז זה מיו K כפול N. ו-N זה שווה ל-MG קוסינוס. את הבנת למה N שווה ל-MG קוסינוס, נכון? מהציור הפשוט שיש כאן. כפול הדרך שהגוף עושה, שזה הדרך מכאן עד כאן. את זה אני קיבלתי מחיסור של מרחקים. L כולל מינוס המרחק מכאן לכאן, שזה L 0 פחות X. עכשיו בואו נבדוק, זה MG, L, תטא, K, X זה נתון, כי אמרו לי ב-X נתון, וטוב, גם אותו דבר כאן, זהו, L גדולה. אז אני פשוט כופל ב-2, מחלק ב-M ועושה שורש. אז השאלה היא כבידה, כן? הפתרון הוא גם ארוך, מה ארוך? המשוואה. אבל זהו, פתרנו אותה. טוב, יש לכם שאלות? כן. כשהסברת עכשיו את העבודה של החיכוך, כן. אז זה בעצם האינטגרל, לפי הגדרה זה אינטגרל של... נכון, אינטגרל של F דוד DR. איפה נכנס פה אינטגרל? אינטגרל של F דוד DR, כאשר F הוא קבוע, F יוצא מחוץ לאינטגרל. אינטגרל של קבוע, אינטגרל של 5DX, 5 יוצא החוצה, ואז זה 5 אינטגרל DX. ואינטגרל DX הוא X, אז זה 5X. תעשה אינטגרל ל... אינטגרל של FDX, יש לנו עוד זמן, אני רוצה לעשות את זה שם, אוקיי? שנבהיר את זה יותר טוב. טוב, הערה. עבודת כוח החיכוך, אבל לשים לב, כשמדובר בחיכוך שהוא מהצורה מיו קיי כפול N, שזה חיכוך קבוע, כי לא תמיד כוח חיכוך הוא פונקציה כזו, הוא לא תמיד קבוע. תנו לי למשל חיכוך שאנחנו ראינו בקורס הזה, שהוא לא קבוע. יפה מאוד, או... בעיה בחיכוך סטטי, שאם אני מדבר על תנועת גוף בהשפעת כוח כזה, הוא לא נע. כי החיכוך הסטטי מחזיק את הגוף במנוחה עד שהוא מתחיל לנוע, יוצא ממנוחה לתנועה ואז הוא עובר
קינטי. אבל אני מזכיר לכם את בעיית הסירה. הוא גוף שהוא נופל באטמוספירה, כשיש חיכוך מהצורה של בית אבי או גם אבי. ראיתם את זה גם בתרגיל הבית. פתרנו את זה בהרצאה גם. אז לחשב עבודה של כוח כזה, צריך לעשות אינטגרל ממש, וזה חישוב, כי יש פה פונקציה שהיא משתנית, בזמן, במהירות, במיקום. פה ה-FK הוא קבוע, ואז W של FK זה שווה אינטגרל של mu kn כפול dx, כפול מה? קוסינוס הזווית, במקרה הזה זה 180. איפה השאלה? פה הייתה השאלה. אז אתה רואה שmu k ו-n הם קבועים, נכון? אז זה mu k כפול n, שזה mg, קוסינוס הזווית תטא, ומינוס אחד, המינוס הזה מאיפה הוא מגיע? מהקוסינוס 180, אינטגרל dx. לא, התטא כאן זה זווית השיפוע, זה קבוע. אז זה שווה למינוס mu k, mg, קוסינוס תטא כפול מה? כפול x, אינטגרל של dx זה x. ואני עושה את זה בין שתי נקודות, כי זה אינטגרל מסלולי. בשאלה שלנו, ה-x שאני הולך להציב, זה המרחק שהחלקיק עשה, שאני הצבתי שם. אוקיי? אז זה החישוב לכוח חיכוך העבודה שלו, כאשר הוא קבוע. כל כוח קבוע, אתם יכולים פשוט להכפיל את הכוח כפול הדרך, כפול קוסינוס הזווית. אוקיי? פה? המעבר מכאן לכאן? מכאן לכאן, קוסינוס 180 זה מינוס 1, מינוס 1, מיו קי כפול mg קוסינוס, כי זה n, אוקיי? כל זה זה n. כפול, מה שנשאר זה אינטגרל dx. ואינטגרל dx זה x. אם אני מסתכל על ה-dr שלי, אז זה dx זה מינוס 1? נכון. זה הפוך מהכיוון של x. לא, אתה, אם אתה מסתכל על בהגדרה dr, dr זה כולל בתוכו dx, dy ו-dz. במכפלה הסקלרית, התרומה שלהם מתאפסת, כי אין כוח בכיוון y ו-z. אוקיי, והמינוס הוא בגלל המכפלה הסקלרית. 180, כן. אז האנרגיה תלויה במיקום? העבודה שהחיכוך מבצע, כן, זה תלוי במיקום, או יותר נכון להגיד כמה דרך הגוף עשה. ככל שהדרך ארוכה יותר, אז יש יותר עבודה של החיכוך, כי אז החיכוך ייקח יותר מהאנרגיה החוצה, גונב אותה החוצה. עוד שאלות? טוב. אני רוצה רק להראות לכם דוגמה אחת שבה כוח לא קבוע, ואני משחרר אתכם הביתה. אז אני עושה דוגמה. בדוגמה הזו אני מדבר על כוח שהוא לא קבוע ונתון בגרף, אוקיי? אז כוח כפונקציה של הדרך או המיקום ונתון לגרף. אוקיי, אז נתון לנו F ו-X. זה 2, 4, 5, 5, זה 6, זה 7 וזה 8. X ביחידות של מטרים ו-F ביחידות של ניוטון. וכאן הכוח הוא מינוס 4. כמה עבודה מבצע הכוח כאשר הגוף עבר מרחק של 5 מטר, אוקיי? ופה אני מדגיש זה מ-0 עד 5, x1, x2, מ-0 עד 5. ‫אני
אני פשוט מנסה להראות לכם סוגים שונים של שאלות. פעם הכוח נתון כפונקציה, פעם הכוח נתון בגרף, פעם הוא קבוע, פעם יש לי ציור ואז יש כוחות וקפיצים וכמו בשאלה הקודמת. כאן אני עושה בעיה שבה כוח נתון כפונקציה של הדרך בגרף הזה. וזה קווים ישרים. אז איך אני מחשב את העבודה שהכוח ביצע על הגוף מ-0 עד 5? יפה מאוד, למה? יפה. אז פה כשנתון שאלה, נתונה שאלה כזו, ההגדרה של העבודה זה אינטגרל של F, W, זה אינטגרל F דוט DR. במקרה הזה זה הופך לאינטגרל של F DX, נכון? כי זה בעיה חד ממדית, אוקיי? ואני יודע שאינטגרל של פונקציה זה השטח מתחת לגרף, או הקלו בין הגרף לציר X. אז זה השטח כאן, בין 0 ל-5. אז זה שטח של טרפז, מסכימים? אוקיי? אז זה שטח בין הגרף לציר X. אם היה נתון כאן T ולא X, האם מה שאמרתי כאן הוא עדיין נכון? אם פה נתון T, אז השטח מתחת לגרף הוא מביע לי משהו אחר. שינוי בתנע הקווי, שעוד לא למדנו. את שאלת, אני עניתי, נבוא לזה אחר כך. אחרי זה כשאני אלמד את הפרק הזה, אני אמרת לכם, דיברנו על זה. טוב, אני לא רציני כאן. אז השטח מתחת לגרף זה 5 ועוד 2. איך מחשבים שטח של טרפז? סכום של שני הבסיסים חלקי 2 כפול הגובה, נכון? אז אם אתם עושים את זה, אתם מקבלים 17.5. 17.5 ג'או, אוקיי? עכשיו, אם שואלים אתכם על המהירות, למשל בנקודה 5, איך אתם מחשבים אותה? לא? לא? למה T? אני מבין את מה שאתה אומר, אבל תחשוב על המשפטים ומשוואות שאנחנו למדנו. זה חצי mv בריבוע, נכון, תמשיכי. נו, אז מבודדים את p. אבל למה זה שווה ל-mv בריבוע, חלקי 2? לא, לא, רגע, יש לי רק את הכוח הזה, שהוא נתון כאן. את התחלת נכון, יש את האנרגיה הקינטית, אבל מה הקשר בין הגרף הזה לאנרגיה הקינטית? איפה אני רואה כאן אנרגיה קינטית? אני לא רואה. אבל השטח מתחת לגרף זה W, העבודה, והעבודה של כל הכוחות שווה לי מה? או דלתא EK, נכון? זה מה שאמרנו ביום שני והיום, נכון? העבודה של כל הכוחות זה דלתא EK. ואז הכל, מתחת למילה כל, רשמתי כמה, ציירתי כמה קווים, זוכרים? עבודת כל הכוחות, לא משנה אם משמרים או לא משמרים, זה תמיד נכון. עבודת כל הכוחות זה דלתא EK. אז מהגרף הזה לחשב את V זה פשוט פנטסטי. אוקיי? אני פעם נתתי את השאלה הזו למישהו מומחה בדברים האלה, והתחיל לפתור משוואות דיפרנציאליות. למה? כי יש פה כוח משתנה ב-MX, ופה כוח קבוע, ופה כוח משתנה. מה שאני רוצה להגיד, אם אני פותר את זה לפי משוואה דיפרנציאלית, או לפי החוק השני של ניוטון, זה לוקח יום וחצי פתרון. אבל לפי משוואת העבודה ואנרגיה, או משפט עבודה אנרגיה, העבודה שזה שטח מתחת לגרף, שזה מחשבים בשנייה וחצי, שווה לדלתא EK, שזה חצי MV בריבוע כאן, מינוס חצי MV בריבוע כאן. אוקיי? זה מה שרציתי להגיד לכם כאן, זה מאוד חשוב. שאלות? כן. מה זאת אומרת כאן ב-0 או ב-5? ב-0 אומרים לי, יכולים להגיד לי שהגוף היה במנוחה, אז האנרגיה קינטית 0, והנעלם שלי הוא כאן, ב-5, V5. המהירות ב-X שווה 5. אוקיי? מחשבים אותה לפי המשוואה. הבנו את הבעיה הזו? טוב, תודה רבה ולהתראות וסוף שבוע נעים.